שלום, היום אנחנו נשחק מיינקראפט. כן, מיינקראפט. אני חושב שלי רק נדלק, בגלל זה הוא איתי. אז לכתוב מה זה? טוב לו. נכתוב לו ניר עקיבא. ניר עקיבא. לא, צריך לכתוב ניר עקיבא. ניר עקיבא. כי אני גר בניר עקיבא. אני אקרא שם מיינקראפט. טוב, עכשיו זה נכנס לעולם. קפצות. חייב קפצות. למה אני איתי? כמה קפצות. אוקיי, די שלכם. לא חוצה רצים, כי אני חייב קפצות. עכשיו קפצות. תצטרך את הצמר שלכם בבקשה. לא. אוי לפה. ככה תגידי לו. אני קפצים כדי קצת יותר מהר. שמעתם? אני אומר לכם. כן. טוב. אני אהוב. טוב, תאהבו אותנו. בוא נראה מנגו. אבל אין פה מנגו. בא לי לעשות את עמוד בעצים, שמעתם? כן. נכון. חי. עכשיו תקשיבי לי כבשה. אם את רואה עד האחרונה, אז אני אהיה. ככה. איך? תראה לי איך. מה אני מחזיק ביד? ואיך אני הורגים חיות? חרב. רגע. יש לך חרב. אתה מתקרב אליי. לא, למה זה המפלצות? חבל. הכבשה שלכם לא תחזור בחיים. תפסיקו ליפול. זהו שלי. יש. קיבלתי את הצמר. עכשיו נלך לחצור עוד קצת עצים. ככה. עכשיו עצים צריכים לחצור. טוב, עוד מעט נמצא
יהלומים. לא היום. אתם יודעים איך היו. חלקוש, כל מיני דברים. לא יכול. טוב, אולי בפרק הבא לא בטוח. אולי עם יוחנן. אז אני אביא. כמה זמן אנחנו מצלמים? טוב, אנחנו כבר צריכים לעצור, אז יאללה ביי חברים.